לחיות האלה אין סליחה ואין מחילה. להשמיד אותם החוצה מהמחילות, להשמיד את הערבים. זה אנחנו אוהב, זה אנחנו אוהב. שר החוץ שלנו, ליברמן, חוזר ומדגיש: לא צריך לתת להם שום שטח מחיה ולא להחזיר להם כלום. אין שום ארנבי רציני שאפשר לדבר איתו, פרטנר שיכול להנהיג את הארנבים. נטיש אותם, נכה בהם עד שיברחו, עד שיקחדו, כמו שהנביא אמר: מוות לארנבים.